שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי, השבוע שבין ה-29 לספטמבר ל-6 באוקטובר, לא יאומן איך השנה הזאת רצה, 2018. איי, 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 אנחנו מזדקנים בקצב מהיר. אלוהים אדירות. שבת, 29 לחודש. נזהר לא להגזים. אנחנו יכולים לרצות ליהנות מאוד, זה גם יכולה להיות עת שאנחנו מרגישים שאנחנו צריכים יותר את החום הרגשי, את תחושת השייכות, הקבלה. אנחנו יכולים להיות נוסטלגיים מהרגיל. זמן מצוין דווקא לצאת החוצה. יום ראשון בבוקר, אף על פי שהוא חג, סופר אנרגטי, ויכול להיות גם מאוד כיפי, יש איזושהי אווירה אופטימית באוויר. יש לו קצב מהיר, קצב אורבני, קצב של סידורים. הרבה עשייה מתרחשת יום ראשון בבוקר. יש לנו בשמיים באותו יום משולש אוויר גדול. המשולש הזה מאיץ את המחשבות שלנו, מאיץ את הקוגניציה שלנו, מאיץ את הקצב של התנועה באופן כללי, את הקצב של התקשורת באופן כללי. יש גם מעבר של אנרגיה הרבה יותר קליל בין הרגש לבין השכל, והוא יכול להתרגם גם לפעולה בצורה הרבה יותר קלה. המשתתפים במשולש האוויר הגדול, הירח, השמש ומאדים. בראשון לאוקטובר העניינים נהיים טיפה יותר ביתיים באופיים, עם ירח רגיש יותר ומסתגר יותר. הוא יום הרבה יותר רגיש, גם מהבחינה הזאת שהירח עומד במרובע לחירון, אנחנו צריכים להיזהר לא להתנהל מתוך המקום הפגוע שלנו ביום הזה. ובין הראשון לשני יש מרובע גדול בשמיים, מרובע קרדינלי, בין שבתאי וחירון והירח והשמש. זה זמן של חשבון נפש, זה זמן של תובנות, נפילות של אסימונים, ויכול להיות גם זמן מאבקי בין סמכויות שונות, בין דרכי חשיבה שונות, בין צורות התנהגות ותפיסה שונות. ואנחנו צריכים במיוחד להיזהר, כפי שאנחנו יודעים, זה עדיין חג, עם מבוגרים במשפחה שלנו או עם בוסים, לשים בהחלט לב בזמנים האלה. בכלל, לכל אורך השבוע הזה, התקשורת שלנו יכולה לצאת מפרופורציות. אני מתכוון שאנחנו עלולים להגזים, אנחנו עלולים לעשות משהו גדול, נכבד, חשוב, כבד מדי, ממשהו שבעצם יכולים לעבור עליו לסדר היום. זה לא אומר שאנחנו צריכים לא להגיד כלום, אבל זה אומר שלפני שאנחנו באים ומדברים על משהו, במיוחד אם זה מגיע מתוך איזשהו צורך רגשי, שהוא או לא מרוצה, או דוחק, או עצבני, רגע לנשום לפני. ולסגנן את המסר שלנו לפני שאנחנו פולטים אותו אל אוויר העולם. השיא של התהליך הזה מתרחש במרובע בין מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, לפלוטו, שליט של הקרב, שמביא למחזורים של הרס ובנייה מחדש, וגם להתפתחות ושינוי. אבל הרבה פעמים הקביעה שאנחנו מקבלים מהאש היא זו שמלמדת אותנו לא להישרף בפעם הבאה, ולהיות יותר זהירים בהחלטות שלנו ובמילים שלנו וברעיונות שאנחנו שולחים אל אוויר העולם. גם הירח עומד במולות לאותו פלוטו באותו יום. בכלל זה מוסיף לזה נופח רגשי שיכול לעשות את זה עוד יותר עמוק עבורנו. ותראו, אפשר לקחת את כל האנרגיה הזאת ולכוון אותה למקומות יצירתיים, לכוון אותה למקומות פסיכולוגיים, לכוון אותה למקומות מיניים, אינטימיים, או למקומות של עבודה עצמית, עבודה של shadow work. אבל להיזהר,
להיזהר לא להיות יותר מדי בתוך הרגשות, יותר מדי צמודות או צמודים אליהם, יותר מדי attached מה שנקרא, אלא קצת להסתכל על זה בזמן הזה, מהצד. החרל מהצהריים של השלישי לחודש, זמן מצוין לצאת החוצה, זמן מצוין לפעילויות שהן מרחיבות דעת, פעילויות שקשורות לרוח, פעילויות שקשורות ללימודים כלשהם. ויום רביעי יש לנו עוד מרובע גדול בשמיים, הפעם הוא מרובע קבוע בין מאדים, ונוס, הירח ואורנוס. זה זמן שקודם כל במערכות היחסים שלנו כדאי לשים לב. במערכות שמייצרות עבורנו ערך וגם ערך עצמי כדאי לשים לב. אנחנו עלולים להיות אימפולסיביים מדי בזמן הזה. ואנחנו עלולים להיות חמים מדי, מתלהטים מהר מדי בנסיבות של מערכות יחסים. או בבית, במשפחה, בתור הורים, עם הילדים, עם ההורים שלנו. היום הזה של הרביעי הוא יום מתוח, הירח עומד מול אותו מאדים ואורנוס וונוס בצדידיהם, גם אחד מול השנייה. הייתי מרסן את עצמי, מרסן את הרצונות שלי. בימים כאלה אני באופן אוטומטי לוקח גישה יותר נקבית, יותר זורמת, יותר סלחנית. גם כלפי עצמי וגם כלפי העולם, ואז הרבה פעמים יש לי יום מדהים, יום שאני מצליח לראות בו דברים בצורה חדשה. יום שאני מצליח להבין הרבה פעמים דרך הסביבה שלי כמה מאותם אתגרים ומאותם מאבקים פנימיים יש גם בי. ואמרתי השבוע ללקוחה שכל פעם שאנחנו מסתכלים החוצה על מישהו אחר ורואים משהו שיש לנו שפיטה או ביקורת לגביו, אנחנו באותה נשימה צריכים להזכיר לעצמנו שבחלקת הדשא שלנו יש לא רק כל כך הרבה עבודה, אלא כל כך הרבה עבודה שהרבה יותר קל לנו לא להסתכל עליה, אלא להסתכל החוצה. זה לא פוסל את מה שראינו בחוץ. אבל באותה נשימה אנחנו צריכים לזכור שלנו, עצמנו, יש הרבה יותר מדי עבודה, עד כדי כך שזה מלחיץ אותנו, אז ממש נוח לנו להסתכל על אחרים. אוקיי? זה לא שולל כמובן מאותה שביתה חיצונית, שיכולה להיות גם צודקת. אז יום חמישי, הרביעי לחודש, הוא יום שצריך גם לשים לב ממאבקים או מוויכוחים באופן כללי, מניתוקים. זה ממש השלב שוונוס, שהולכת לשהות בתנועה אחורית, מתחילה לנוע אחורה. חמישי לחודש היא כבר מתחילה בתנועה אחורית, והיא תשהה בתנועה אחורית, אני אגיד לכם בדיוק עד מתי. אז ככה, הנסיגה הזאת, קודם כל יש לה כמה תאריכים דרמטיים. סוף אוקטובר, ה-24, ה-25, ה-26, וונוס עוברת גם עולות. עם אורנוס, גם ירח מלא. שלום ג'ורג'יה, את רוצה להגיד משהו על מחזור ונוס? מאוד, בואי בבקשה. בואי תגידי, מה את רוצה להגיד על ונוס? יפה, נכון. מה עוד? היא אלה. אלה של? זוגיות, נכון. ומה עוד? סיפוק, ומה עוד? ערך, יפה. ומה עוד? כסף, נכון, הנאה, כן, הרמוניה, בוא נעד גדולה ג'ורג'יה, ו? מה? אוקיי, בסדר, אני אגיד להם, אז מה שג'ורג'יה אומרת זה שוונוס אחראית על כל מה שיפה והרמוני בחיים שלנו, והמחזור שלה, כלומר, היא עושה ריקוד מאוד מאוד יפה עם כדור הארץ סביב השמש בצורה של ורד או לבבות או כוכב מחומש, תלוי איך אתם רואים את זה, וזה כולם סמלים ששייכים לוונוס. והיא עושה את הכוכב המחומש הזה פעם בשמונה שנים. כלומר, חמש נקודות בשמונה שנים זה חמש חלקי שמונה, שזה גם 1.6, שזה גם פאי. מדובר פה על סדרת פיבונאצ'י, מדובר פה בעצם על יחס הזהב,
ועל אותו יחס שמתקיים בכל דבר בטבע, מהזעיר לאדיר, מהפרקטלים שנמצאים בכל חומר וחומר, עד לסידורי העלים והפרחים והעצים, סידורי האלמוגים והשמיים והרוחות והגלקסיות, ומערכות השמש כמובן. הכל בנוי לפי אותו יחס מתמטי, וגם מנתחים פלסטיים פועלים לפי אותו יחס מתמטי, כאשר אנחנו באים לעשות משהו יותר יפה, כנ"ל לגבי אמנים, פסלים, ציירים, ארכיטקטים ומעצבי פנים. אז אותה ונוס שאחראית על כל זה ומביאה לנו לסיפוק בחיינו בגלל זאת, נכנסת לנסיגה. והיא נכנסת לנסיגה בשישי באוקטובר ב-10 מעלות נקודה 50 עקרב. ב-24 לאוקטובר עוברת ירח מלא דרמטי, צמוד לאורנוס מול ונוס, שנמצאת צמוד לשמש באותם ימים. היא עוברת קזימי יומיים אחרי זה, היא עוברת ללב השמש. זה יהיה זמן מצוין לקחת את כל הנושאים הוונוסיאנים האלה שהרגע דיברנו עליהם, ולעשות קצת תכנון קדימה, לעשות קצת ויזואליזציה, לעשות איזה טקס של השלכה של הישן והבאה של החדש. הזמן הזה של הנסיגה הוא זמן מצוין לראות דברים בצורה שונה, לראות דברים בצורה אחרת. זה לא זמן טוב לבצע את אותן ההחלטות, זה זמן טוב לקחת אותן בחשבון ולבצע אותן כשהיא תצא בנובמבר, אמצע נובמבר, 17 בנובמבר, מהנסיגה שלה. דרך אגב, המולות המדויקת לאורנוס תהיה ב-30 לאוקטובר, אז כל סוף אוקטובר הוא מאוד דרמטי. לשים במיוחד לב במערכות יחסים, זה יכול להיות זמן של ניתוקים, זה יכול להיות גם זמן שאם אנחנו לבד אנחנו מוצאים מישהי או מישהו, אבל זה זמן שדורש חידוש ושדרוג בתוך הקשרים שלנו. כמובן עם בני ובנות זוג, אבל גם עם חברים וחברות, גם בעבודה, יכול להיות גם חידוש לגבי העבודה שלנו. הדרך שבה אנחנו מקלקלים את עצמנו ומביאים ערך לתוך חיינו. בכל השטחים האלה, לשים לב לא להיות קריזיונרים ולאבד את זה, ואז אחרי זה להצטער על זה. צריך להיות יותר מחושבים, ואם צריך לחדש או לשנות משהו, לנסות לשנות את זה במה שקיים, לפני שאנחנו רצים למשהו אחר. כי הרצון פה הוא לנוע קדימה. אז ב-17 בנובמבר היא כבר מתחילה את תנועתה קדימה ב-25 מעלות מאזניים. דרך אגב, על אופק המדינה זה הולך להיות זמן טוב לישראל. כסף יכול להיכנס, הסכמים, בכלל רוח שיותר רועדת יכולה להיות פה בסביבה בזמן הזה. אז למשל, אני בזמן הזה יכול לרצות לעצב מחדש את הבית. אז בזמן שוונוס מנסיגה לא הייתי נכנס לשיפוצים ולא הייתי מעצב מחדש, הייתי מתכנן את זה, אוקיי? אף על פי ש... הרבה פעמים זה קורה כשהשיפוצים קורים בדיוק על הוונוס בנסיגה, או שמתחילים לבנות לכם מול הגינה, או שמשהו ממה שמספק אתכם וגורם לכם לנחת, שלווה והרמוניה בכם, פתאום צריך להשתנות, להגדיר את הצורה מחדש. אז החלטות הרות גורל וארוכות טווח עדיף לדחות, או לחשוב עליהן באמת טוב, כי כרגע אנחנו יכולים לראות את הדברים בצורה שונה. גם לגבי מערכות היחסים שלנו, גם לגבי העבודה, גם לגבי הערך שלנו, כל הנושאים שוונוס אחראית עליהם. דרך אגב, ב-18 בדצמבר רק היא תצא מהצל של הנסיגה, כלומר היא תגיע עוד פעם לאיפה שהיא התחילה לסגת, ל-10 מעלות עקרב נקודה 50 דקות. אוקיי, זה מה שרציתי להגיד לכם על נסיגת וונוס. באותו יום שוונוס מתחילה בתנועתה אחורה, הירח יהיה צמוד לרגולוס וקרוב ביותר לכדור הארץ. קודם כל, זה שהוא קרוב הוא גם נמצא על ראש הדרקון, מביא המון אינטואיציות, זה מביא גם יותר רגש. אנחנו צריכים לשים לב לגלים הרגשיים שלנו בזמן הזה. אבל כפי שאמרתי, גם הרבה אינטואיציה והרבה חמימות, ועצם זה שרגולוס צמוד אל הירח באותו יום, או שהירח נצמד אל רגולוס, יותר נכון, רגולוס הוא אחד מכוכבי המלכות. לב האריה זה כוכב שבאסטרולוגיה העתיקה היה נחשב לזמן טוב לעשות דברים שיש בהם כבוד, לעשות דברים שהם חשובים, אבל לעשות אותם עם כנות ויושר וצנעה, אחרת המפלה מובטחת גם כן. השישי לחודש עצמו הוא כיף של יום. הוא יכול להיות יום מצוין, במיוחד לנושאים של עבודה, אבל זה שבת, איזה נושאים של עבודה? אבל בכל זאת, לנושאים רציניים זה יום מעולה.
זה יום מעולה גם לעבודה עם אנשים שהם רמי דרג ממני, גם במשפחה דרך אגב, הורים וסבים וכאלה. יש לנו משולש אדמה גדול בשמיים, בין שבתאי לאורנוס לירח. המשולש הזה בא לקרקע אצלנו דברים, יותר בפנים מאשר בחוץ כרגע. להבין את מה אנחנו צריכים לבסס בחיינו, להבין את מה אנחנו צריכים לחדש בחיינו. ולא רק בחיינו, בזהות האישית שלנו, באיך שאנחנו מתייחסים אל החיים והעולם סביבנו, אל נקודת המוצא שלנו, הסובייקטיבית, אל העולם. מה צריך להתחדש? מה צריך להתקבע? מה צריך להשתנות? הערב של יום שבת השישי לחודש יכול להיות ממש כיפי בחברה של אנשים. ממש מציע לכם לעשות את זה עם מישהי או מישהו או מי שהם או מי שהן, שאתם מאוד אוהבים, לאכול, לשתות, ליהנות. זמן פשוט מעולה לזה. בנימה אופטימית זו, אני רוצה לברך אתכם עוד פעם בחגים שמחים, ובשם ג'ורג'יה ובשמי אני רוצה לומר לכם תודה. תגובות שלכם, מה גם לייקים ושאר תגובות רגשיות, וכמובן שיתופים, גורמים לסרטונים אלה להיות מופצים בצורה יותר טובה על ידי החולרות מפייסבוק. לא יפה לירוק לבאר מה אתה שותה ממנה, סליחה, לא חולרות, אני דווקא מבסוט מהם, אבל אני עוד יותר מבסוט ממכם. וכמובן, אם אתם רוצים להצטרף לקבוצות שנפתחות אחרי החגים ללימודי אסטרולוגיה, גם באופן פרונטלי, גם דרך המחשב או הטלפון החכם, וייעוצים אישיים וכל מה שקשור לאסטרולוגיה, מוזמנים ומוזמנות ליצור קשר. כאן בועז פיילר, להתראות.